בכמה הבהרות. ראשית אני לבוש ככה, כי ליאור אמר לי להתלבש יפה, ואני לא יודעת שכשליאור אומר להתלבש יפה, הוא מתכוון לג'ינס. דבר שאני רוצה כבר להצביע על סתירה שראינו פה היום מהצד הזה של הבית. אורי התחיל את היום הזה בזה שהוא אמר לכם שזה מועדון רציני, שעוסק בדברים רציניים, לדבר על אובמה, על נובל, על יהודים וערבים. מאז ראינו סרטון על גולף, ועכשיו אנחנו מדברים על תפקודים המיניים של ליאור. עכשיו, אני לא רוצה באמת לתרקע לכל הדיבייט הזה. מה הקטע? יושבים לנו פה ליאור, שהוא סטודנט אולטרה סלול לפילוסופיה, שמתעלה אף פעם לא בנים לדיבייט. הוא לא ידע מגע יד אישה מאז שנה ב-1996, שאם אתה לא בחר אותה לקורא לסחר ביד, שבמדינה הייתה ממין נקבה, ומנגד יושב אורי, שסיפר לנו קודם, איך בגיל 30 חברה שלו עבדה עליו, והוא אותו שונה להתחתן איתה, כי הוא ציטוט לא הבין שזה יותר מסמך. אנחנו טוענים שזה בתכל'ס כל מה שהם אמרו לנו פה היום. חוץ מזה שהם סובלים, אז הם רוצים שכולם יסבלו, הם לא מקיימים בשום צורה, אז אף אחד אסור לא לקיים, לא שמענו מהם שום טיעון רציני היום. ולמה אני מתכוון שאני אומר את זה? ראשית ליאור קם לקריאת ביניים בזמן הנאום של רינת ואמר, ואני מצטט, רינת, על כל גבר שמתחתן עם 10 נשים, יש 9 גברים שנשארים ללא בן זוג. מה? ולהגיד לנו את הדברים הבאים. ראשית, אישה היא חלשה והמדינה צריכה להגן עליה. אנחנו טוענים ליאור שבעצם זה שאתה עומד פה ואומר לנו אישה היא חלשה והמדינה צריכה להגן עליה, אתה מנציח את זה שאישה היא חלשה והמדינה צריכה להגן עליה. והיינו תדעת שאתה יכול להפסיק להגן על אנשים, תגלה שאנשים לא צריכות את ההגנה שלהם ולא רוצות את ההגנה שלהם. הוא אמר לנו שגבר רוצה להיות עם כמה שיותר נשים ואישה רוצה גבר אחד שיטפל בה וידאג לה. ליאור, אני אגיד את זה בצורה הכי ברורה שאני יכול. אתה לא יודע מה נשים רוצות. מאוד מאוד חשוב. זאת הנחה מוחלטת, לא שלנו שום הוכחה לזה, מעבר לזה שזה מה שכנראה ליאור חושב, והייתי מפקפק בדברים שאני יודע על נשים אם הייתי ליאור. אבל מעבר לזה, אני מבקש מכם לשקול את הדבר הבא. אנחנו שמענו פה את ליאור של אחד הדברים הטובים בישראל, עומד פה וליאור, כמו שאורי אמר, מלא אתוס, מלא פאתוס, מלא מילים גבוהות, דרוויניזם חברתי, פטריארכליות, זה מבזה ומשפיל. האם ליאור הסביר לנו למה? הוא בילה חצי נאום בלהגיד שזה יפגע בנשים. האם אתם קיבלתם ליאור את התשובה לשאלה למה זה יפגע בנשים? מעבר ללהגיד לנו שהגבר הוא המלך ואז גברים יתחתנו עם הרבה נשים, אז הרבה נשים יישארו ללא בן זוג, לא שמענו פה שום טיעון, ועל זה יש לנו שני דברים להגיד. ראשית, רינת הבהירה בצורה מאוד מאוד ברורה שהמדוד שלנו הוא ביסקסואלי, אוקיי? גברים יכולים להתחתן עם הרבה נשים, ונשים יכולות להתחתן עם הרבה גברים. כל מי שרוצה יכול להתחתן עם כל שרוצה. אגב, אמרת לאחים, אם יש שני אחים שהם מספיק טיפשים שיתחתן אחד בשני, זה לא יסתכל לנו מבחינתנו שהם ינצחו ויקלו לנו איפשהו. אבל הנקודה היא שאין שום סיבה לזה שזה יקרה. אני מכיר מספיק נשים מצוינות שהן המלך, כמו שליאור הגדיר את זה, שגברים מחרקרים סביבן. אני מכיר מספיק גברים שהיו שמחים להתמסר לאיזו אישה חזקה, סמס, ועכשיו לא, נראה שבאמת לחלק זה לא שירים את האישות את כל התורות הזה, ולא, אמר לנו הכם, והוא המלך, ואז האישה תמצא אותו, וכולי וכולי, לא ברור מאיפה ליאור הוציא את זה, אנחנו חושבים שזו תפיסת עולם שוביניסטית מצד האופוזיציה היום, שאין לה תפיסה במציאות, ואם יש לה תפיסה במציאות, אנחנו רוצים לשמוע למה, ועד שנשמע למה, אנחנו לא יכולים להצביע על צד הזה של הבית. דבר אחרון שאני רוצה להגיד על מה שהם אמרו, זה שליאור אמר שאנשים יתחתנו או לא יתחתנו אחד עם השני בגלל סיבות כלכליות. ואני רוצה לבשר ליאור שזה לגיטימי. במציאות של היום, אנשים שרוצים, שבוחרים להתחתן אחד עם השני בגלל כסף, לגיטימי. ואנשים היום במציאות של היום, שבוחרים לא להתחתן אחד עם השני בגלל כסף, לגיטימי. אז אלא כן ליאור רוצה כבר היום, במציאות של ימינו, לחוקק חוק שיאסור על אנשים להתחתן מהסיבות הלא נכונות, אז אני חושב שאין מקום להצעה הזאת. בבקשה. אנחנו לא אומרים שזה לא לגיטימי להתחתן עם מישהו בכסף, אנחנו אומרים שכשהמדינה מקבלת מדיניות כזאת, אז אנחנו נשארים עם הרבה מאוד אנשים שגם אם הם יכולים להיות בעלים מצוינים, הם לא יכולים למצוא אישה. המדינה כרגע, בשנייה זו, מקבלת מדיניות שאני אתחתן עם אשתי אך ורק בשביל סקס, אך
לא להתחתן מאיזו חובה שהם רוצים, ועד שהם לא יוכיחו לנו למה, וחוץ מהמילים תרבילית וחברתי שאני מודה שאני חושב שמושג מה זה, לא שמענו כל למה, הם לא יכולים לצח את הדיבי כזה. הנקודה שאני רוצה להביא לפניכם, בדקה ו40 שניות שלי שומרים, אני חושב הנקודה שאני רוצה להביא היא ההשוואה בין מה שהם מציעים לנו לסטטוס קוו, דהיינו המצב כיום. כי כיום רבותיי, יש אופציה להתגרש. הם דיברו איתנו על זה שאנשים, לא להתגרש, מצב נישואים כיום. הם דיברו איתנו על זה שאנשים נכנסים לתוך מערכות בצורה שרירותית, ונשים וגברים וכו'. אנחנו לא שמענו רבותיי שום הבדל, על זה כבר פוליגמיה להזכירכם, לא שמענו שום הבדל מהותי בין המצב היום לבין המצב שיהיה אחרי ההצעה שלנו. אם תחשבו על זה, אז כל הטיעונים שליאור הביא בפניכם קיימים כבר היום. כל דבר שליאור אמר לכם, כל דבר שלילי שליאור הביא בפניכם, שיהיה בנישואים פוליגמיים, קיים בנישואים רגילים בימינו. במילים אחרות, אני אגיד את זה בצורה ברורה כמו שהוא אוהב, כל מה שליאור אמר היה טיעון כנגד מוסד הנישואים בכלל, ולא כנגד נישואים פוליגמיים בפרט. אז אם אתם תומכים במה שליאור אמר, גבירותיי ורבותיי, בטלו את הנישואים בכלל, ובואו נחזור למושג העבדות מימי קדם, שזה משהו שאני אישית תומך בו. אבל אם אתם חושבים, כן, בעברה מצוין. אבל עד כשמישהו בקבוצה הזאת, ומי זה כבר יכול להיות, יסביר לנו מה ההבדל בין המציאות של ימינו למציאות אחרי ההצעה שלנו, מה ההבדל בין הרעות החולות של מוסד הנישואים כיום לרעות החולות שיהיו בו בנישואים פוליגמיים, הם לא יכולים לנצח את זה, ולמרות שפתחתי בשלוש דקות של בדיחות, זה מדהים, כי הוא אמר לכם איך אלימטורים חייבים